העיר העתיקה של ירושלים, שמאז כבר התורבות חותמים עליה ושואפים אליה. הר הבית בידינו, כאן תמיד, הר הבית בידינו. שירות ושרית כמעט, כל הכבוד, כל הכבוד. משה דיין מסר את המפתחות משתי סיבות. סיבה ראשונה, משום שהוא לא רצה וגם לא יכול היה לנהל את הר הבית עבור המוסלמים. מדינת ישראל לא מנהלת מקומות קדושים לדתות אחרות. לא את כנסיית הקבר ולא את כנסיית הבשורה. מדינת ישראל נזהרת מאוד להשאיר את הניהול של מקומות קדושים ודתות אחרות בידיים של, של הדתות האחרות. אגב, גם למשל מערת המכפלה, מדינת ישראל מחלקת את הניהול עם הוואקף. החלק היהודי מנוהל על ידי מדינת ישראל, החלק המוסלמי על ידי הוואקף. זה סיפור לא כל כך ישן, כי למעשה החלוקה הזאת זה רק אחרי האירוע של גולדשטיין. אחרי ועדת החקירה, ועדת שמגר, היא זו שקבעה שהניהול יחולק. כלומר, אחת התוצאות של האירוע הזה, שהוא אירוע נוראי, אבל התוצאה שלו זו הייתה חלוקה בניהול. למה למעשה זה לא קורה בהר הבית מכמה סיבות. סיבה ראשונה, כי גם במערת המכפלה זה קרה בעקבות משבר. סיבה שנייה, משום שלא מספיק יהודים עולים להר הבית. ביום שיעלו 200-250 אלף יהודים זה יקרה. סיבה שלישית, משום שהר הבית, האכפתיות, גם המרכזיות שלו היא יותר גבוהה ממערת המכפלה, אז קשה מאוד לעשות שם שינויים, אבל אנחנו רואים בשנה וחצי האחרונות יש שם שינויים שגם המוסלמים, אגב, הרבה יותר יושר ויושרה מהמשטרה, הם אומרים, אנחנו רואים שאתם עושים שינויים, אנחנו רואים שיהודים מתפללים כאן, הם צועקים, כרגע אנחנו רואים שאין איזה שום השלכות לא ביטחוניות, לא מדיניות, וכעיקרון, אף אחד על פני כדור הארץ לא מבין את המצב שיהודים לא רשאים להתפעל במקום הקדוש להם ביותר.